בוקר טוב, יום רביעי, חול המועד, פסח, פרשת אחרי מות. ואל יבוא בכל עת אל הקודש, במדרש מובא בספר מעיין הישועה, ובספר חוט המשולש. תחיית המתים מהתורה, מאותו פסוק. והנה מרים מצורעת כשלג. מדרש מוזר. אבל אם הם מתו המדרש הזה, יש לפרש דיני הקושייה על תחיית המתים. מה הבעיה המרכזית באמונה בתחיית המתים? דחיה מיתה, דמיתה חיה, אם החיים מתים, אז המתים יחיו. וכתב במערם אלשיך שזוהי כוונת המשנה, הילודים למות כדי שיעמדו לדין ויקבלו את עומשם. ואחר כך המתים להחיות. ומקשה התנא לעצמו והחיים לדון, למה אין הקדוש ברוך הוא דן מחיים ולא ימות כלל? הוא בא כמתרץ להודיע שהוא הדיין וכו' וכו'. פירוש. אילו היה דנו מחיים, לא היה מאמין שומע הקדוש ברוך הוא, אלא תולה במקרה. וזה אנו רואים במרים, שמיד ולאלתר שדיברה במשה, הודיע לה הקדוש ברוך הוא חטאה. ואיחר אף השם בם וילך, ויפן אהרון, והנה מרים מצורעת כשלג. מה שאינו עושה כן לכל החוטאים בעולם, והיינו מפני שאינם ראויים שיתגלה עליהם הקדוש ברוך הוא ויודיעם עונשם על עוונותיו. על כן צריך להמתין עד אחר מיתתם. וממילא מוכח מזה דתחיית המתים מן התורה. כלומר, מזה, בדרך כלל, אנשים לא מקבלים את העונש מיד. למה הם לא מקבלים את העונש מיד? כיוון שאז הם יתלו את זה במקרה. אז לכן דנים אותם אחרי המוות. אבל כשאתה רואה שאנשים מקבלים את העונש מיד, אז הנה אתה מבין מיד שאנשים במדרגות גבוהות, הם באמת נענשים מיד, וממילא סביר להניח לפי זה שגם מתים יוכלו להתחיות. והנה בני אהרון נכנסו ומתו מיד. וטיטוס נכנס ויצא בעוונותינו הרבים. אז איך זה יכול להיות? שיש אנשים שנענשים מיד, וטיטוס נכנס לקודש הקודשים ולא קורה לו כלום. אלא הצדיקים האלה הרגישו וידעו בקרבתם לפני השם וימותו. מה שאין כן אותו רשע, ולהשם נקם ושילם. ולזה אמר, גם כן אפילו כהן אחר שיכנס ואיננו בטוח שימות מיד, כי לא יזכה לכך. וכן אמר, ואל יבוא בכל עת ולא ימות. פירוש שאיננו בטוח שימות אם ייכנס, כי לא כל אדם נדב ואביהו, אז ממילא יכול להיות שהוא כן יישאר בכם. ונשא השעיר עליו את כל עוונותם, כן? זה ביחס לעבודת יום הכיפורים, שזה באמת פסוק מוזר ומיוחד. במדרש יש הקדוש ברוך הוא נותן כל עבירות ישראל על עשיו, והוא טוען איך אוכל לסבול עוונות אחי. והקדוש ברוך הוא נותנם על לבושו והוא מחפר. הוא פירש החסיד מורי הגאון רב נוסן אדלה, על פי מה שכתוב בברכות בשם רב אלכסנדר. גלוי וידוע לפניך שרצוננו לעשות רצונך, אלא ששאור שבה יישא ושיעבוד מלכויות גורמים, וזהו סנגוריה עבור ישראל, שמצד שעבוד מלכויות, אין אנו עובדים כראוי את השם. וזוהי כוונת המדרש הנעל, שהקדוש ברוך הוא נותן אותם על שר של עשיו, דיינו, הוא מאמיס את כל האחריות, על כל הצרות שלנו, על כל החטאים שלנו, הוא מאמיס אותם על שרו של עשיו. כלומר, הוא טוען שזה בגללו. והיא שגרמה לנו את כל הרעות האלה. אבל באמת, לאו כל העבירות אנו יכולים לתלות בשעבוד מלכויות. שהרי עבירות שבאים מצד חסרון ידיעה או חסרון כוח וממון, יש לומר, ולתלות בשעבוד מלכויות. אבל עבירות שבאות מכוח התאווה, באלו אדרבה, מצד שעבוד מלכויות היה ראוי לשבר את אבותיהן. וכן בעבירות שבאים מכוח גבות הלב, מהגאווה, ראוי שיחנה לי פעם על ידי הגלות. ואדרבה, גם טענת צור שבה יישא אינה טענה, שעל ידי העוני והעינוי ראוי שישברו את אבותיהן. וזוהי טענת שר הנעל, איך אני יכול לסבול את כל עבודותיהן? איך אני יכול? על זה אמר שהקדוש ברוך הוא נותן ללבושו, היינו מצוות צדקה, מצוות צדקה דמגן ומחפר, שנאמר וחתך בצדקה פרוק, והוא משלושה דברים המעבירים רואה גזרה. ואומרים בפרק כמה, וילבש צדקה כשריון. מה השריון מחובר מקסקסים הרבה, ועושה מנו שריון אחד? כך הקדוש ברוך הוא מצרף כל פרוטה ופרוטה של צדקה אחת לאחת, והיינו שהקדוש ברוך הוא נותן ללבושו. בהמשך כתוב, ופשט את בגדי הבד ורחץ, יש להתיישב בטעם התפילה מקדושה חמורה לקדושה קלה. הלו מבגדי לבן לבגדי זהב, והווה כמחמור לקל ממנו.
ויש לומר, דלאחר שנתקדש אדם מקדושה יתרה, אז אחר כך על ידי מצוותיו ותורותיו, אפילו מצוות הפשוטים, מתעלים ומתקדשים ביתר סט. על כן, אחרי שנתקדש בבגדי לבן ועבודת פנים, אז עבודתו בבגדי זהב אף הפי שעובד בחוץ, וקורבנות פשוטים הרגילים ושכיחים, מכל מקום הם מתעלים ביתר סט, שנעשים אתה על ידי קדוש עליון כזה, על כן צריך תבילה לעילוי קדושה, שזה גוואלדי, פשוט דבר מדהים. שלום, שלום, ומועדים לשמחה.